אשתי ראתה אותי מסתובב בבית, וחייכתי, כאילו הייתי מחוייך. ואז היא אמרה לי, וואנה, איזה כיף זה להיות גבר. אמרתי לה, מה? לא אכפת לך כלום, תראה, אתה מחייך. אמרתי לה, קודם כל זה בחירה, גם את יכולה לחייך ולשמוח. אמרתי לי, לא, זה בגלל שלא אכפת לך ואתה לא זה. ואמרתי לה, כן אכפת לי. אני פשוט בוחר להיות שמח. היא אמרה לי, לא אכפת לך. אמרתי לה, כן אכפת לי. אז היא אמרה לי, באיזה כיתה עלמה? בבת שלי. אמרתי לה, מה זה השאלות האלה? מה, את רצינית? בטח שאני יודע איזה כיתה היא. בית. אני 20 שנה איתה עם אשתי, ולפעמים, אתה יודע, נעלם אתה מכיר אותה ממש טוב, אז לפעמים נעלם כל הקטע של אנחנו עושים משחקי תפקידים. כאילו, אני לא סיפרתי לה את זה, אני עשיתי. איך זה היה? תיקנתי משהו בבית, תיקנתי איזה משהו בבית, ואז אמרתי לה, כאילו, רציתי לפלפל, כאילו, אתה יודע, אמרתי לה, אוקיי, סיימתי, ואת לא חייבת לשלם לי, אם את רוצה לשלם לי, את יודעת איך את יכולה לשלם לי, את יודעת איך את יכולה לשלם לי, אם את רוצה לשלם לי, היא אמרה לי, אני רוצה אחריות. מה?